מוריי ורבותיי, השעה צריכה לכך. רואים שהמצב הכללי לא בכי טוב, ואנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, כי בעוונות הרבים גם הצדיק עבד ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים ואין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. אנחנו שומעים היום שהיה איזה מקרה מאוד מזעזע שקרה בבאר שבע. ובוודאי שיש קשר בין הדברים. כי הגמרא אומרת שצדיק בעיר הוא מגן על העיר. שצדיק הולך לא מגן. כתב רבנו משה בן חביב, הוא היה הרב של ירושלים לפני 400 שנה. נקרא הרמב"ח. רבנו משה בן חביב כותב על מה שאנחנו אומרים בסליחות. סליחות נתקנו על ידי אנשי כנסת הגדולה. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם. הוא אומר, יש שני סוגי צדיקים. אחד, אנשי אמונה שהם עובדים את השם בינם לבין עצמם ולא שמים עין על הציבור. אז, חס ושלום, מסתלקים מהעולם מפני הטעם הוא, באים בכוח מעשה, הם דואגים רק לעולם הבא שלהם, לא לעולם הבא של אחרים. אבל יש סוג אחר, שלי, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. אלה שהם צדיקים ועומדים בפרץ, כלומר שהם, נו מה יהיה, התחלתם לדבר? אלה שעומדים להוכיח ולתקן, לפסוק הלכות, ללמד תורה, אז עומדים בפרץ. גם אם יש גזרה, הם דוחים אותה. אבל אמר, שים לב שאמר, דוחים, גם הזוהר הקדוש דקדק, ולא אמר, מבטלים את הגזרות. דוחים את זה. היו לנו לחומה, מעשה ביום זעם, זועכים אב ולחשם, חימה עצירו ושביעם, תרם כראוך עניתם, יודעים לעתור ולרצות. זה כשמדי פעם יש חס ושלום איזה התעוררות או איזה גזירות לא טובות או מקרים לא טובים, אז הצדיקים מתפללים, ובזכות הצדיקים הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. כי העולם נידון לפי רוב. אז הצדיקים שנמצאים איתנו הם שותפים איתנו. אבל כאשר הציבור או האנשים לא עושים תשובה ואומר וסומך שיש צדיק שיגן עליי. יש לי רב, אני הלכתי אליו לקבל ממנו ברכה. היום בכלל המושג הזה רבותיי נהיה מאוד גרוע. אנחנו צריכים לתת את הדעת על זה. לא ללכת אחרי הזרם ומה שההמון עושה. לדוגמה אני אתן, אדם הולך לחתונה, אז הוא משמח את החתן, רוקד, ועל המטרה שלו, הוא הולך אחר כך לחתן ואומר לו, תן לי ברכה. אז הוא בא לחתונה בשביל לקבל ברכה, ולא בשביל לשמח את החתן. הוא שוכח שיש לנו מצוות עשה מהתורה של והלכת בדרכיו, להיות גומל חסדים. מה הקדוש ברוך הוא משמח חתנים? אתה תשמח חתנים. מה הוא מנחם אבלים? אתה מנחם אבלים. הוא קובר מתים, אתה תקבור מתים. אותו הדבר, מי שהולך ללוויה של צדיק, אז הוא הולך בשביל שהצדיק יתפלל עליו. אבל כעת הצדיק נאסף בעוונותינו.
זאת אומרת, אני צריך לשוב בתשובה. ואני צריך להתפלל עליו שיעלה למלום מקום יותר גבוה. כמה שיעלה. אין שם סוף לעלייה. הרי הגמרא אומרת, אדם צריך לומר מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. צריך. אז אדם הולך ללוויה, הוא חושב שהוא הולך בשביל עצמו. הוא לא חושב, אני מקיים מצוות עשה של הלוויית המת, שזה חסד, חסד עם המתים. זה הכל היה היום הרבה מצוות, ככה נדחקו לקרן זווית ואיבדו את המטרה העיקרית שלהם. אם אנחנו נחשוב, נתבונן שזה לא כמו שאנחנו רואים את הדברים. צריך לעשות דברים לשם עושיהם, לשם שהשם יתברך ציווה אותי לעשות כן. הרי בזוהר הקדוש כתוב שאדם הולך לדוגמה לבקר חולה או ללוות חוץ מכם את המת. כל פסיעה ופסיעה הוא מקבל שכר על זה. כל פסיעה ופסיעה הוא יש נברא מזה מלאך מלי ציור של אדם. אז אתה בלב אחי, אתה מקיים מצוות עשה, אתה לא בא בשביל לקבל ברכה מפלוני או מאלמוני, או לראות מי היה, מי לא היה, ועולים על הגגות ועל הגדרות, זה גם כן מעשה אנשי רחוב, אני קורא לזה אנשי רחוב, זה לא אנשים רציניים שעובדים את השם. מי שעובד את השם עושה את מה שצריך לעשות, מה שהשם ציווה, כאשר ציווני השם אלוהי. אז זה... מרוב עוונינו, עבדנו, שאנחנו עושים עוונות, אומר רבי משה בן חביב, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, אתה מצאת עליי דרך שאתה הולך כל פעם לצדיק, והוא מתפלל, ואתה נהיה בריא, והבעיות שלך נפטרות, ואתה לא שב בתשובה. אז עוד פעם אני מביא, ועוד פעם, אתה לא שב בתשובה, עכשיו אני אקח את הצדיק, לא יהיה לך מי שיגן עליך. כך כתב אותם מילים בספר בית תפילה רבנו לעזר פאפו, בעל הפה ליועץ. כותב שהחכם, כשבא אליו איזה אדם לבקש ממנו ברכה, או עבור איזה חולה או עבור איזה בעיה שיש לו, דבר ראשון, יאמר לו לתקן איזה מעשה, לקבל עליו איזה דבר טוב. ואם הוא לא עושה כן, החכם נושא עליו את העוונות של אותו אדם. עד כדי כך. ואחר כך, אם החכם מסתדק לעולמו, זה בגלל העוונות של האנשים. אז מכאן רואים כמה צריך האדם לתת את הדעת על מי עשה השם ככה לנו ומאחורי האף הגדול הזה, בפרט שזה קרה פתאום, קרה גם ביום פורים, פורים של ירושלים, באמצע השמחה. כנראה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנשים ישתוללו ויפרקו עול. קרה לנו האסון הזה גם בל"ג בעומר במירון, ועכשיו בשנית הכאיב יותר במעשה הזה, והצדיקים הולכים ומתמעטים. תראו כמה היו אנשים הולכים אליו ורואים את ההתמדה שלו בלימוד. אפילו אלה, שונאי הדת, אני קורא להם שונאי הדת ועוקרי התורה, שהיו הולכים אליו ורואים את ההתמדה שלו בתורה, היו נעשים כמו אבנים, אילמים, לא יכולים לדבר. אז מכאן אנחנו רואים את שאדם מוסר נפש על עבודת השם. אנחנו צריכים ללמוד מזה. אז סיפר לי אבא שהוא היה בגיל 9 ביום שנפטר הגאון הבן איש חי. והיה אז שבר נורא והיום, כי גם זה היה פחות או יותר, זה היה בהפתעה. הגאון הבן איש חי היה נוהג כל שנה בחודש אלול לנסוע
לאיזה כפר בבבל, הנקרא בערבית, נקרא צ'יפל. צ'יפל זה אזור ששם עשת החידקל קבור יחזקאל הנביא. והוא היה לו עניין כנראה בן איש חי עם יחזקאל הנביא, כתב על זה גם ספר מראות יחזקאל, כיוון שיחזקאל גם היה יוסף. אז, והיה שמח על זה, גם כתב ספר ממלכת כהנים על שלושה צדיקים שקבורים שם. היה יהושע כהן גדול קבור שם, וגם עזרא הסופר שהוא היה כהן, ויחזקאל הנביא, כתוב בפסוק, יחזקאל בן בוזי הכהן. אז הוא נסע לשם כמדי שנה בשנה, ולקח איתו ספרים והלך ללמוד תורה, והיה לו מניין משלו שם, הכל. והנה יום, יומיים לפני פטירתו, חלה, והרגיש לא טוב. שלחו טלגרמות, לא היה אז טלפונים, אז טלגרמות שלחו והודיעו שהגאון רבי יוסף חיים חולה. והתחילו להתפלל עליו. ידוע שככה היה מעשה גם בירושלים, פללו בשבילו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והלכו גם לאותו גאון, היה איש קדוש בירושלים, רבי אברהם עדס. אני לא זכיתי להכיר אותו, אבל סיפרו עליו דברים נוראים. היה בעל רוח הקודש. ורבי אברהם עדס היה מתפלל עליו. והנה, באותו יום של י"ג אלול, בשעת סמוך לערב, אז רבי אברהם עדס היה יושב בבית לומד, והיה שם אשתו ואחותו. היו מדברות ביניהם. והנה פתאום הוא אמר להם, למה חיבאתם את הנר? אני לומד. אמר לו, לא חיבאנו, זה דולק. עכשיו, אמר, כנראה קבע נר ישראל. הגאון הבן שחי נפטר. מיד קם והלך לו, הוא היה גר בשכונת הבוחרים, סמוך, הלך לבית הכנסת שושנים לדוד. שם היו חכמי בבל, שעלו מבבל, היו שם מתאספים. ופגש את הרב בן ציון חזן. שאל אותו, מה שלום הגאון הבן איש חי? כי אני דואג, הוא אומר, קיבלתי היום טלגרמה לפני שעה שמצבו יותר טוב. חזר. והנה אחרי חצי שעה, הרב בן ציון חזן בא אליו, לבית, ואומר לו, למה הרב שאל? אומר, לא, אני רוצה לדעת מה מצבו. אומר, בזמן שהרב שאל, בדיוק באותה שעה נפטר הגאון הבן איש חי. אז נודע אחר כך למפרע שהיה מעשה שהוא חשב שקבע נר, ולא קבע נר, אלא זה היה... אז בקיצור הדברים, אחרי שלא באתי לספר סיפורים, אלא לא, להתחזק בעבודת השם, אחרי זה לקח יומיים עד שהביאו אותו לבגדד. וכל העיר יצאה, 50,000 יהודים יצאו ללוויה של הגאון הבן איש חי. ואפילו ערבים, הרבה מהמוסלמים, היו מכבדים אותו כבוד עצום, והיו נשבעים בו. כשהיה אחד עושה עסק עם השני, אומר לו, מי נווקילק, מי יהיה אחרי עליך? אומר לו, תשבע בחיי החכם. חכם זה רבי יוסף חיים. לא היו מזכירים את שמו אפילו. וככה היו אוהבים אותו. ואז הביאו אותו לקבורה, ועשו עליו הספדים נוראים. בהספד עמד, היה הרב משה שמש, היה הרב הראשי של העיר, עמד ואמר, כך סיפר לי אבא שהוא זוכר את זה, ואמר, רבותיי, עד כעת עלינו את רבי יוסף חיים, שהוא היה מגן עלינו. כמה תורה למד, כמה ספרים חיבר, כמה תורה הרביץ בישראל, איך השגיח על כל אחד ואחד, על כל פרט ופרט. עכשיו חיסרנו אותו. מה יהיה עכשיו?
אני מבקש מכל אחד ואחד מהקהל, ככה אמר להם, שכל אחד יקבל על עצמו תוספת של חצי שעה לימוד תורה ביום, וגם לקיים עוד מצוות ולדקדק במצוות שהוא עושה, כדי שיהיה לנו משקל נגד של הזכויות, להוסיף בזכויות. מרבי אמר לי, סיפר לי, שהוא היה בגיל 9, אמרתי לכם. זה היה מרבי נולד בתפרש סמך, וזה היה תפרש סמך ט'. אז 9.5 נאמר, כן, הוא נולד בשבט אבי, וזה היה באלול. 9.5, ואז הוא קיבל על התו במקום, הלוויה, דיבר עם חברו, היה חברו רבי יעקב מוצפי, הם בני דודים שניים, ואמר לו, נקום כל לילה ב-2 לפנות בוקר, כדי להשלים את ה... מה לי וכן היה. היינו קמים ב-2 לפנות בוקר, ילד, בגיל 9.5. הולכים לבית הכנסת, יושבים שם, ולקחו ספרי מוסר, למדו על הסדר. התחלה פלא יועץ כולו, אחרי זה לקחו את ראשית חוכמה, למדו אותו על הסדר, פרק אחר פרק, שמה ראשית חוכמה, אווה, מה שיש שם. תורה שלמה, כל התורה שם. ולמדו ככה כמה שנים טובות, אחר למדו גם גמרא, והיו לומדים מדי יום ביומו כדי, אמר, הרגשנו שאנחנו צריכים להשלים את מה שנחסר בדור אחרי פטירת הצדיק. אני אומר, גם אנחנו. צדיק כזה שהיה כל שנה מסיים את כל התורה כולה. מה יהיה איתך? תגיד לי. מה יהיה איתך? אתה באת להפריע לי? אתה רוצה לשחק, תצא בחוץ, אבל לא פה. את הכנסת. אז אמר לו, אני לא מוכיח בהתחלה, אני רואה שאחד לא שומע, אז אני מוכיח אותו פעם שנייה. מה אני אעשה? אתה עושה לי עוונות. קיצור הדברים, צריך לדעת כמה צריך להשלים את החסר שהדור נחסר. כמה היה משלים את התורה, תלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי, לומד אותו כל שנה. כל המדרשים שלא ידועים, היה לומד אותם. והיה יודע אותם בהלכות ושולחן ערוך ורמב״ם. איזו בקיאות ובזקנה כזו מופלגת, ואיזו חוכמה עצומה. הנה, היום השבת, שבת אנחנו נעשה שבת פרה, נכון? אז קוראים שבת פרה. הזכרתי את זה היום, היה, בא אליו בחור אחד, בחור גבר, אמר לו, נדע לי בת, ואני רוצה שתברך אותה. אמר לו, מה שמה? אמר לו, שירה. אמרנו, מה זה שירה? אמר, היא נולדה בשבת שירה. אז כמה שנולדה בשבת שירה, קראתי לה שירה. אמר לו, תגיד לי, ואם הייתה נולדת בשבת פרה, הייתה קורא לה פרה? זהו כמה חכם. שאדם יקרא שמות הילדים על השמות של האבות והאימהות. רבנו הארי כותב, ששם שקוראים לו האבא והאימא זה לא באקראי בדרך אגב. שככה יצא להם. יש כאלה עושים ראשי תיבות, גימטריות, פילוסופיה, עושה על הילד שלו. אני לא לך ילד, זה נשמה. אני צריך לגדל אותו לעבודת השם, שיהיה קדוש, שיהיה טהור, יהיה עובד, אוהב השם. אז אומר רבנו הארי, השם של האדם זה נשמתו, נשמתו ממש, ולא עוד אלא, האותיות של שמו הן צינורות להשפיע את השפע של, שלו, של הזה. אז הוא יקבל חוכמה, יקבל בינה, יראת השם, שאני קורא לו בשמו המלא. לכן, תראו, הספרדים לא היו קוראים שתי שמות.
גם האשכנזים לא היה, זה עכשיו בדורות האחרונים. הדודה ביהודה כותב שלא היה מצוי אצלנו שיקראו שתי שמות, אלא אם כן היה אדם חולה והגיע עד שערי מוות, אז הוסיפו לו שם. או לאיזו סיבה, כיוון שאביו או אמו נפטרו, ונפטרו צעירים, וקשה לקרוא על אחד צעיר, שלא יהיה חס ושלום, יהיה לו דוגמתו, אז מה היה עושה? מחבר איתו עוד שם, כמובן בהלכה. כך מביא הרב זוכר הברית, כותב, שאם אביו קראו לו נגיד אברהם, ונפטר בגיל 50, ואי, עכשיו נולד לו בן, הוא צריך לקרוא לו אברהם. אומר, יקרא לו אברהם חיים. או אברהם עם עוד שם אחר. אז עושים שתי שמות ביחד, תנא דמציא עליה. אבל אדם אחי לא, ולמה? כיוון שצריך לקרוא לו בשמו המלא. אני ראיתי פעם את מרן, חכם עובדיה יוסף עליו השלום. בשעת החופה היה ממלא את הכתובה. הוא היה בעצמו מקפיד, שהוא עורך חופה, הוא היה כותב את הכתובה כדת וכהלכה. אז שאל את החתן, מה שמך? מה לא? שלמה חיים. שלמה חיים, שתי שמות. קוראים לך לשתי השמות, שאל אותו פעמיים. מה לא? כן. טוב. בינתיים הוא המשיך לרשום בכתובה דברים אחרים. אחרי דקה, מה עשה הרב? תראו איזו חוכמה של חכם. צריך את צעק, שלמה חיים, שלמה, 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 לא, הוא צעק, שלמה, שלמה, שלמה. והחתן לא הרגיש. אמר לו, שלמה חיים, אמר, אתה קוראים לך שלמה חיים, עכשיו בחנתי אותך. זאת אומרת, הוא רצה לבדות שבאמת קוראים לו שלמה חיים, לא סתם לכתוב. עד כדי כך. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שכל הדברים, זה לא סתם ככה, איך שיצא, או אופנה, או אנחנו לומדים. אנחנו לומדים מאלה שעמי ארצות, ועמי ארצות לומדים מאלה חצי דתיים, דתי לייט יש היום. והדתי לייט לומד מהחילוני, והחילוני לומד מהגוי. אז מה יוצא בסוף? שאנחנו לומדים מעתיקים את מנהגי הגויים. אנחנו צריכים לדאוג שכל המנהגים שלנו יהיו אמיתיים, יהיו מקוריים, ולא לשנות מנהגי אבות. אנחנו עד הדור הזה לא השתנו כל המנהגים. פתאום כעת הכל התהפך, הכל השתנה. ואין פרץ ואין יוצץ ואין צבחה ברחובותינו. צריך האדם להיות עקבי, ומסודר, ולעבוד את השם, ובכל דבר ודבר לדקדק עבודת השם. לא לחינם, כל ספרי המוסר כתבו, שכל לילה אדם צריך להיות מראה לחושבנה, כלומר לשבת ולחשב, איך, במה הוצאתי כל רגע, כל רגע ורגע מהחיים, במה הוצאתי אותו. זה משהו פלא. אז מכאן אדם ילמד כמה צריך למסור נפשו על עבודת השם ועל תורה, ללמוד תורה. היה פעם מעשה, אברך אחד, הייתי הולך עם אבא, יצאנו חוץ מכם, היה אצל רופא, לקחתי אותו לרופא, היה בסוף ימיו. אז בדרך עברנו ליד ביקור חולים מירושלים בשטראוס. ובדיוק יצא משם איזה אברך, וראה אותו, אמר לו, הרב, יש לו ילד חולה קטן, תינוק שנולד, והוא חולה. והרופאים לא מצאו רפואה למכתו, אולי תעלה, תברך אותו. אז אבא היסס, אני גם הצטערתי, כי לנסוע ברכב הוא לא רצה, ללכת ברגל הוא כן, וזה קשה, אבל אבא אמר נעלה מצווה, גמילות חסדים. עלינו למעלה, הגיע למסדרון, התברר שבחדר הוא היה בטיפול נמרץ. התינוק שנולד היה בגיל 3 שבועות, משהו כזה, 20 וכמה ימים.
אז ניגש האבא, אמר, יש פה רב, רוצה לברך אותו, אומר, רגע, אנחנו כעת מחליפים צינורות, חכו כמה דקות, ובינתיים אבא ישב שם, היה לומד בעל פה. והאבא הזה של הילד, מסכן, בצער גדול, מתח, הולך ובא, במסדרון. טוב, אחרי פעמיים שהלך ובקרה לו, בואי נה, מה אתה עושה? אמר לו, אני מחכה לרופאים. אומר לו, מה אתה עושה עכשיו? אתה. אמר לו, אני בצער, אני לא יכול, אני הולך ובא. למה אתה הולך ובא? אתה יושב בשקט. תקרא איתך, גמרא, משנה, תלמד. אמר הרב, תאמין לי שהוא לא יכול, מרוב צער, הוא לא יכול, כי הוא רואה את התינוק הראשון שנולד לו, נמצא במצב כזה. אמר לו, תקרא תהילים. אמר לו, תאמין לי שגם תהילים אני לא יכול, מרוב צער הוא לא יכול להגיד תהילים. תהילים אתה לא יכול? אז תגיד א' ב'. א' ב' אתה יכול. כמו שאומרים, 1, 2, 3, 4, תגיד א' ב', ג' ד', אל תהיה בטל. הילד חולה ובמצב סכנה. אז תראו כמה, אותו רגע ראיתי, איזה דקדוק של איבוד זמן. זה החיים שניתנו לנו, כמה אנחנו הרי על חיים, אנחנו מחללים שבת, אפילו על אם הרופא אומר שרק הוא יחיה עוד שעתיים. שעה, שעתיים, מחללים את השבת. שם עוזרנו הרבך, עליו השלום, זמנו שאלו אותו גם כן, אמר שמחללים, אמרו לו למה, אבל הרי הוא ימות. יש אומנם שיטה שטוענת שחלל עליו שבת אחת, הגמרא אומרת, כדי שישמור שבתות הרבה. אז יש מהפוסקים, זה אומנם ההלכה לא נפסקה כך. יש מה פוסקים שטענו שאם יחיה עד שבת הבאה, אז אנחנו נחלל עליו את השבת הזאת, ושבת הבאה הוא יחיה וישמור. אבל אם הוא לא יחיה לשבת הבאה, אנחנו לא נחלל עליו שבת. וההלכה נפסק אפילו שרק שעה, לשעה אחת הוא יחיה, כן. אז שאלנו פעם, אתם שלום עוזרנו נראה, ברוך, למה? אז הוא אמר, מה, אתה יודע מה זה ערך שהוא אומר אמן? או יגיד ברוך אתה השם, איזה זכות, מה הוא זוכה למעלה? אז תראו מה זה יהודי, יהודי שלומד תורה, יהודי שמזכיר שם שמיים, יהודי שאומר איזה מילה או איזה פסוק או חצי פסוק או עושה איזה מצווה, כמה נחת רוח הוא עושה לאבינו שבשמיים למעלה. במלון. כאן אדם ילמד כמה אדם צריך לשמור על כל רגע ורגע. תראו את הגאון שנפטר רבנו חיים, שאנחנו בתוך השבעה שלו, עליו השלום. צדיקים במיתתם קרויים חיים, והיה קרוי חיים, עליו השלום. איך היה לא מאבד אפילו רגע אחד בלי לימוד תורה. אני זוכר שפעם היה איזה חתן, מאוד קשור אליו, שהיה מבקר אותו יום יום ושואל אותו שאלות בלימוד, ורושם, משה, הוא אהב אותו מאוד, והיה קצת התבגר, לא התחתן, בסוף ברוך השם מצא כלה, והתחנן לרב שיבוא אליו. הרב אמר לו, אני לא יכול, אני אראה איך שיהיה, תלוי בסוגיה איפה אני נמצא. אבל תיקח את הרב שלך שהוא יסודר קידושים. הרב עליו השלום הגיע, זה היה בבני ברק, הגיע עם הרכב וחנה ליד האולם ולא יצא מהרכב. החתן והכלה ירדו, הוא בירך אותם והמשיך לנסוע. חזר הביתה. עשה סיבוב אחד. לכבוד החתן, לבוא לשמח חתן וכלה. אז הוא ראה שהרב בא בשבילו, אבל תראו איזה שמירה של זמן שאדם יהיה מסודר כמו שצריך. תראו הרשש עליו השלום. רבנו שר שלום שהרבי זכותו תגן עלינו. היה קודש קודשים,
צדיק שבצדיקים, חסיד שבחסידים, ראש חכמי בית אל, איזה היבור כתב נהר שלום, אשרי אותם שיכולים ללמוד ולהבין מה כתוב שם. הוא יש לו שם בנהר שלום מוסר שפעם ביקשו ממנו חכמי בית אל לתת ביום ראש השנה לפני תקיעת שופר. מה אומרים לפני תקיעת שופר? למה? כי ידוע שאנחנו נידונים באותה שעה. אז נידון האדם מתקיעת שופר. נידון מה יהיה איתו. קיצור הדברים, היה מעשה, כך סיפר לנו בזמנו רבי עזרא עטיה ראש הישיבה, שבפעם הראשונה ביקשו ממנו לתת שיחה ביום הראשון, והוא לא הסכים. והנה, ביום השני, בלי שיגידו לו, הוא קם ועמד ודיבר. אחר כך שאלו אותו, הרב, למה הרב דיבר? הרב אתמול לא רצה לדבר, והיום לא ביקשנו, והרב דיבר. אמר, באו אליי בחלום מהשמיים, ואמרו לי, תגיד, וכי חכמי הקבלה לא צריכים מוסר? לכן נתתי מוסר גם היום. זאת אומרת, אין אדם שהוא לא פטור מלימוד מוסר. תראו הרב חידה בספרו שם הגדולים, שם בערך ספרים, בראשית חוכמה, כותב על הספר ראשית חוכמה, אין לי ספק מי שילמד אותו, שיתנוצץ בו רוח הקודש. ושם הוא מביא המעשה הידוע עם הרש"ל. הרש"ל, מי שמכיר את הרש"ל מהספרים שלו, רואה איזה תקיפות הייתה לו, איזה... לא היה נושא פנים לאף אחד. ענק שבענקים. הוא כותב, הרש"ל בים של שלמה, יש לו את זה בכמה מקומות, כותב, תתי לי שכשיפטר מהעולם, יצא ראשי לקראתו לקבל את פניו. מדוע? אומר מפני שאני מתרץ את דבריו ומציל אותו מפי עריות, הם בעלי התוספות שמתקיפים אותו וחולקים על דבריו ואני מיישב את דבריו. אז הוא יבוא לקבל את פניו. והרש"ל עליו השלום היה יושב בלילות, ידוע. יושב ועוסק בתורה וכותב חידושים, אם זה שאלות ותשובות שכתב, אם זה שיטות על, הסוגיות, על מסכתות הש"ס ועוד. אז היה הרש"ל כותב הרב חידה, הרב חידה כותב את זה. זה לא איזה סיפור שמישהו מספר. היום צריך מאוד להיזהר, כל מיני סיפורים יש. אמר אחד פעם, היה לו שק של סיפורים ושק של שמות. הוציא פתק מפה ופתק מפה, חיבר אותם ביחד. אבל צריך להיזהר שיהיה מעשה אמיתי כדי שהאדם יתפעל ממנו. הגאון חידה כותב שהרש"ל היה מחזיק במוסר כל יום. מה היה עושה? שכר זקן אחד תמיד חכם בעירו בפולניה, הוא היה בפולין הרש"ל. שהיה משלם לו כסף כל חודש, שהוא כל בוקר אחרי התפילה היה עומד הרש"ל ליד העמוד ומתכופף, והזקן נותן לו מוסר ומוכיח אותו, וגם היה צריך לעקוב אחריו, איך התפללת היום, מתי באת לבית הכנסת, איך למדת, איך התנהגת, אם היה איזה מילה לא במקום, ומה מאיר לו, והכל מוכיח אותו, וזה היה התפקיד שלו, וחובתו לעשות את זה. הוא גדול הדור, אבל מה, צריך גם הוא צריך מוסר. אין מי שלא צריך. יום אחד, הרש"ל איחר לבית הכנסת. הגיע בסביבות הודו, ברוך שאמר, והתפלל. התפלל עם כולם, התפלל, ואחרי התפילה עמד ליד העמוד, והזקן בא לתת לו מוסר, נתן לו מוסר. סיים, אמר לו, סיימת? אמר לו, כן. אמר לו, לא עשית את מלאכתך.
אתה שכיר שלי, אני משלם לך עבור זה. מיניתי אותך לתת לי מוסף, אתה לא נתת לי מוסף. אמר לו, מה לא נתתי לך? שעה שלמה דיברתי. אמר לו, לא, אני היום איחרתי לבית הכנסת, למה לא הערת לי על זה? אמר לו, איחרת לבית הכנסת? אתה יודע מה היה? אני ראיתי אותך מתי שבאת. כשנכנסת, נכנס איתך רבנו תם, בא מהעולם האמת וליווה אותך לבית הכנסת. אמר לו, רבנו תם בא איתי? אמר לו, כן, אני ראיתי אותו. עכשיו אמר לו, אתה צודק. אני הייתי עסוק בסוגיה שהיה שם דברי רבנו תם, והתוספות חלקו עליו. גם הראש חלק, הרבה פעמים אנחנו רואים רבנו תם ויחיד העם באיזה סברה. חלקו עליו, ואני טרחתי באותה שעה ליישב את דברי רבנו תם וכתבתי אותם. ובשביל זה איחרתי לבית הכנסת. הוא פחד שזה לא יישכח ממנו, יברח לו, אז רשם. רשם ויצא. ואז רבנו תם יצא ללוות אותו. תארו לכם איזה הנהגה ואיזה זה. מכאן רואים מה המעלה של לימוד מוסר, כמה היא חשובה. אז מה הרשע שעשה? בראש השנה יש את המוסר שלו מודפס היום בספרים. נמצא בספר נהר שלום. הוא מתחיל כך, האדם על כל הרגעים הוא נידון. ודנים אותו במה הוציא כל רגע ורגע. זאת אומרת, שם בעולם האמת זה לא הולך כמו שאדם חושב. יש וטרנות, הקדוש ברוך הוא וטרן, חס ושלום. אין דבר כזה, אין מזה. על כל רגע ורגע דנים אותו. והוא ממשיך וכותב, ככתוב בפסוק, לא תרפני עד בולעי רוקי. אם אדם היה לומד ובאמצע ללמוד, בלע את הרוק ובלע אותו קצת לאט יותר. אבל בזמן הזה שהוא בלע את הרוק, הוא לא למד, אז הוא החסיר עוד שתי מילים מהלימוד, על זה דנים אותו. שמסופר רבנו חיים מוולוז'ין, פעם אחת יצא מהישיבה החוצה, היה הולך בדרך, וראה שני בחורים יושבים בחוץ ומדברים זה עם זה. מה למה אתם מדברים? אמרו לו, לא, אנחנו מדברים מוסר אחד השני. הוא רצה ממני שאני אגיד לו דברי התחזקות על לימוד תורה בחשק ועל התמדה ועל זה. אז אני מדבר איתו. אמר לו, זה יצר הרע. למה יצר הרע? אני מדבר איתו לתועלת. לעבודת השם, אומר כן, יצר הרע רוצה שלא תלמד, אז הוא נותן לכם לדבר פה בחוץ, כי אתם יכולים להפליג בשיחה, בדברי מוסר, משם אתה נמשך לעוד דברים. אז זה יצר הרע. יצר הרע אומר, תדברו ותדברו עליי גם כן, הוא מסכים, לדבר עליו לשון הרע, ולדבר כמה שנרצה, העיקר אל תלמדו. אז אם כאן אדם לומד, כמה אדם צריך להשקיע ולנצל כל רגע מחייו בלימוד תורה. וכשהוא מתרגל לכך, אז הוא כבר נהיה אצלו בדם. הוא לא יכול לחיות בלי לימוד תורה. זה התורה, זה החיים של האדם. ועוד יש הרבה חושבים היום שתורה, יש כל אחד נברא בשביל ללמוד תורה, והשני להיות צדיק. והשלישי הוא פוסק, והרביעי הוא איש מוסר, והחמישי הוא איש דרשות, וכן על זה, כל אחד יש לו תפקידים. זה לא נכון. זה לא נכון, רבותיי, זה יצר הרע אומר לנו. אנחנו צריכים ללמוד תורה, כל אחד מאיתנו, לדעת את כל השולחן ערוך, ללמוד מסכתות הש"ס עם המפרשים, וכל אחד לפי כוחו ויכולתו, לפי מעלתו. וזה תורם את האדם. במה הוציא כל רגע ורגע, אם יכל לגדול יותר ולהיות יותר גדול ולא נעשה, אז דנים אותו, למה לא זכית להיות כזה?
כי אתה יכלת, נתנו לך את הכוח, נתנו לך פוטנציאל. כי בשמיים לא גוזרים צדיק ורשע, אבל גוזרים חכם או טיפש. זאת אומרת, אם אדם יכול להיות בעל ידע ובעל זיכרון או בעל חריפות, אז הוא צריך לקחת את החריפות והידע והזיכרון להשקיע בתוך התורה. ולא בדברים בטלים. זה הדבר העיקרי. לכן רבותיי, תדעו, הנה היום בעוונות הרבים, ארבעה נהרגו אחרי הצהריים בבאר שבע על ידי מחבל, מחשמם וזכרם. זה לא נגמר. ואנחנו צועקים לשם יתברך שירחם עלינו, אבל אנחנו צריכים שאנחנו צועקים שיש לנו מעשים טובים ביד. זה אי אפשר להתפלל בלי שיש מעשים טובים. זה לא מועיל. לכן צועקים ולא נעלים בעוונות הרבים. אז צריך לשפר את המעשים, ואז נוכל להתפלל לשם יתברך ולצעוק אליו שירחם עלינו, שנוכל להינצל מכל מיני גזרות, שגם את המחלות האלה והקורונה ועוד, אתה לא יודע איפה לשים את הראש, עד שאתה לא גומר מצרה אחת, מתחילה צרה שנייה, ואחד רודף את השני. והגמרא אומרת, אם ראית דור, אמרה בסנהדרין, שצרות באות עליו כנהר, חכה לו. אז אם באים צרות אחד אחרי השני בגלים, ואתה רואה שגם אומות העולם מתעוררים, גם הם ביניהם, יש ביניהם מלחמות. אז מה, אז הקדוש ברוך הוא עושה כל זה כדי לעורר אותנו, שנתעורר אנחנו לעבודת השם, ליראת השם. הרי אנחנו בפרט, אנחנו בני התורה, צריכים לדעת שאנחנו פקידים של השם יתברך, עובדים שלו. ואנחנו בניו, ואנחנו קרובים אליו, אנחנו יודעים את ערך התורה, כמה התורה היא יקרה וכמה היא חשובה. אז אדם צריך לתת את כל מרצו וכל כוחותיו בשביל לימוד התורה. ולדעת התורה, גם גמרא, גם הלכה, גם הליבה דהלכתה. אדם לומד גמרא, אז לא ללמוד את זה רק ככה. אחרי זה לפתוח על זה מה כתב הרמב״ם, מה כתב הראש. יש כל כך, הפלא ופלא, איזה עושר של חוכמה ובחינה. איזה עושר של חוכמה ועושר של ידע אדם יכול לזכות על ידי לימוד תורה, זה הפלא ופלא. לדעת, זה לימוד אחר, שונה לגמרי. ללמוד את ההלכה, ללמוד את הגמרא, ואחרי זה ללמוד את ההלכה על הגמרא הזאת. איזה תענוג זה, שאתה רואה את כל השקלה ותריה של התנאים, ואחרי זה האמוראים, והתוספות, והמפרשים, והרמב״ם, וכל ה... אתה רואה, הכל מונח שם, הכל נמצא שם. איך היו? היו לומדים, היו מדקדקים, מילה במילה, עוד בעוד, על כל דבר, כל דיבור ודיבור, למה כתב ראשי כך ולמה כתב זה. פעם הכנסנו להיבחן בתור צעירים, היינו בגיל 12-13, אצל הגאון רבי עזרא עטייה, ראש הישיבה. אז הכנו, כל אחד הכין את הדפים הראשונים של הגמרא, זה היה בבא קמא. את הסוגיות ואת התוספות ואת המפרשים. היינו בטוחים שהיינו, נו, הנה. אז הוא, מה עשה? אמר, מה אתם לומדים? רק אמר, תקרא אתה, הוא קרא לבחור הראשון, תקרא את המשנה. תסביר לי אותה. ודקדק בכל מילה ומילה, בכל אות ואות, למה כתבה המשנה כך וכך. והראה לנו, שבתוך המשנה כבר בדקדוק הלשון יש את כל הקושיות והתירוצים של הגמרא. אחרי זה חשב, גמרת, התחלנו ראשי. עומדים את ראשי. ראשי אומר, דהה. למה אמר דהה? מה רצה להגיד בדהה? מה, לא חשבתם על זה? איזה... יצאנו משם בבושת פנים, אני לא אשכח, זה היה... הפעם הראשונה שהיינו אצלו, בביתו. למה אמר דעה? אך סוף הוא הסביר לנו מה רצה ראשי. ראשי היה לו קושייה, ואז הוא תירץ.
וזה, לפי זה אתה יכול לראות שגם התוספות וגם הפרשים שבאו אחריו, כולם הרגישו באותה הרגש, ורש"י כבר תירץ את הכל במילה אחת שאמר דעה. וכן כל כלומר, מה זה כלומר? אם אמרת בשלמה, אז היה כך, אבל עכשיו שאמרת ככה, יש קושיה. אז זה כלומר, לכן רש"י אומר כלומר. ועוד, יש על רש"י, תראו, רש"י על התורה תיקח. הרבנו תם, ידוע, היה נכדו, כתב, כל מה שעשה הסבא שלי רש"י, אני יכול לעשות. חוץ מפירושו על התורה, שאני לא יכול לכתוב כזה. ולמה? אומר מפני שלפני שרש"י בא לכתוב את הפירוש לתורה, טענה תרי"ג תעניות, 613. תעשו חשבון, זה 3 שנים. כי אתה לא יכול לצום בשנה, לא בשבתות, תוריד ראשי חודשים, כל חודש ניסן אסור בתענית, תוריד אחר כך את שאר החגים והמועדים שיש לך, תקבל נטו בשנה 150 יום. לא, סליחה, אני... תקבל נטו, תוריד 150 יום, אתה מוריד. אז מ-350 שנים ימים, יש לך 200 יום בשנה. אז 200 יום בשנה זה 3 שנים, תרי"ג. 3 שנים צם וכתב את פירושו. ואחד המקומות שכל המפרשים עמדו עליהם, שם פרשת וישב. כותב שמה, ויראו מיד שיוסף הגיע לאחיו, נפגש עם אחיו. וטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו להמיתו. רש"י מסביר אותו אמו, כמו איתו, כלומר אליו. מה רצה רש"י בפירוש הזה? איזה דברים עמוקים יש על זה. ותראה כמה מפרשים יש על רש"י לבד, על התורה. יש רבנו עבדם ברטנור, הרבה לא יודעים, יש לו ספר אמר נקה. אמר נקה, הוא מפרש כל דיבור של רש"י, שכתב רש"י, מה התכוון רש"י במילים האלה. יש פירוש של הראם, רבי אליהו מזרחי, עליו השלום, זה היה בטורקיה, גדולי הרבנים לפני 400 שנה, פירוש על רש"י. הלבוש כתב חיבור שלם על רש"י, כדי להבין מה רש"י רצה. עכשיו, ריבונו של עולם, אני לא מבין. אנשים כל היום מספרים לך סיפורים על החפץ חיים, חפץ חיים. הרי ידוע, החפץ חיים כל ימיו לא הניח תפילין של רבנו תם. בסוף ימיו, בשנתיים שלוש האחרונים, הניח. שאלו אותו, מה קרה הרב? אמר, הוא מתכונן ללכת לעולם האמת. אז ישאלו אותו, יבואו כל הצדיקים וכל אחד יבוא ויגיד לו, למה לא פסקת כמוני, למה לא כתבת כמוני וכו' וזה. אומר, רבנו תם, אני מחמיר כמו רבנו תם בצאת שבת, יום הכיפורים ועוד. אבל יבוא רבנו תם וישאל אותי, למה אתה לא הנחת תפילין לפי השיטה שלי? ולא יהיה לי מה לענות, לכן לבשתי תפילין של רבנו תם, כדי שיהיה לי מה לענות שם. עכשיו ריבונו של עולם, אנחנו, אין ילד היום שלא מקבל חומש עם פרשת שבוע עם פירוש רש"י. למה לא לומדים פירוש רש"י? מרן כתב בשולחן ערוך, ריבונו של עולם. מרן כותב, לגבי 2 מקרא ואחד תרגום שצריך ללמוד כל יום שישי. כותב, וירא שמיים, יקרא גם פירוש רש"י. הרי כל הסיבה שלומדים תרגום, יש כמה סיבות. אחד, הטעם העיקרי, כדי שכשנקרא בתורה, נשמע בתורה את קריאת פרשת השבוע, נבין את מה שכתוב. אז התרגום בזמנם זה היה השפה המדוברת שמפרשת את דברי הפסוק. אז
היום שאנחנו את התרגום בקושי מבינים, אני לא יודע גם אם מבינים, כמה מבינים, אז לפחות ראשי, שנדע מה הפסוק אומר, מה הוא בא להגיד. אחר זה הדרך. אבל יש סוף, יש דברים מדהימים, מה שאדם רואה, מה שיש ב... יש לדוגמה, עכשיו אנחנו עדיין באווירה של פורים, יצאנו מפורים. אז יש בגמרא בבבא בתרא, שם בסוגיה של ערב קבלן. אז הגמרא שם דנה לגבי ריבית. גמרא מביאה ארבע אוקימתות. מי מתחייב בריבית? יש ארבע אנשים. שהם המלווה, הלווה, הערב והקבלן. קבלן זה ערב קבלן. יש שני סוגי ערבים. יש ערב שאם לא שילם לך זה, ויש ערב קבלן, אתה ישר ניגש אליו. אז בגמרא, תראו שם, כתוב סימן עמלק. ערב, מלווה, לווה, קבלן. מי שלומד את זה, לא מבין, מה סימן עמלק? מה נכנס פה סימן עמלק? יש... הקשו את זה המפרשים. אז תראו, בסוף המסכת, שם יש המפרשים ש... בקושי אדם מציץ לפעמים שם. אז אחד המפרשים כותב שידוע בעשרת הדיברות, שאנחנו קוראים את עשרת הדיברות, יש טעם עליון ויש טעם תחתון. למה? למה יש טעם עליון וטעם תחתון, אה? בעשרת הדיברות. בואי נה, תגיד לי אתה, מה? למה? הטעם התחתון זה פסוק. כל פסוק יש לו קריאה שלו. אז אם אתה קורא שניים מקרא ואחד תרגום, אתה קורא פסוק פסוק. אנוכי אדוני אלוהיך שהוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, נגמר. אחר כך, לא יהיה לך אלוהים החיים על פניי. לא תעשה לך פסל לכל תמונה, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. אחר כך פסוק הבא, לא תשתעבד להם ולא תעובדם. אז זה הולך, אבל בקריאת התורה זה לא כך. קריאת התורה, כל דיבור זה, עם, זה בבת אחת. אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, טוב, סוף פסוק. אחר כך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הוא לא מפסיק בסוף פסוק, הוא ממשיך, תשתעבד להם לא תעובדם לא... וכו'. שבשמיים ממעלה שבארץ מתחת וכו'. אחר כך לא תישא את שם השם אלוהיך לשם. עכשיו, איפה הדגש יותר זה בולט? בלוח השני. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. מה כתוב אחר כך? לא תענה. נו, לא תחמוד. אז איך קורא את זה הקורא בתורה? זה לא משנה אשכנזי או ספרדי. קורא, לא תרצח, עושה סוף פסוק. לא תנאף, לא תגנוב, לא תחמוד, לא תענה ברעך, את שקר. למה אתה עושה, אם אתה אומר לא תרצח, כאילו תרצח. זו שאלה שכל ילד שואל שקורא את זה. מעשה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר שואל את השאלה הזאת. למה הקריאה שלא תרצח היא בצורה כזאת? אז הוא אומר שאם היה כתוב לא תרצח, בשום אופן היה אסור לרצוח. ואז ממילא בית דין, מי שהיה חייב ארבע מיתות בית דין, בית דין לא יכלו להרוג אותו. לא תרצח. אבל שאמר לא, תרצח. לפעמים מי שהתחייב בבית דין, יש מקרים, אתה צריך לדעת מתי, כן, יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו ויד כל העם באחרונה. לא תנאף, זה יבמה. אם נפטרה בר מינה, נפטר האיש בליבנים, אז היא לא תצא, היא לא תהיה אשת המת החוצה, יבמה יבוא עליה והיא בהמה, והיה בכל אשר תלד, יקום השם אחיו המת. אז זה לא תנאף. לא תגנוב. מה תגיד שמה? מתי מותר לגנוב? מותר לגנוב? תגיד לי אתה. הרי הגמרא אומרת, אפילו על מנת במקד אסור. זאת אומרת, רוצה
לצחוק עליו, למתוח אותו. אז איזה גניבה מותרת, אה? נו, תגיד אותה. גניבת דעת. איזה גניבת דעת? אז הוא אומר, הרב צריך, הרמב״ם כותב, מה זה תפקיד של רב? שהוא צריך לשנות לפעמים את הקריאה ולבחון את התלמיד אם הוא מרגיש, אם הוא מבין או לא מבין. היה עליו השלום, נבדנו בכיתה בישיבה פורת יוסף אצל הגאון, הרב מנצור בן שמעון, עליו השלום, היה איש קדוש מאוד. הוא היה מאוד רציני גם. אז היינו עומדים אצלו. עכשיו, לא יעלה על הדעת שהוא יעשה מיטה לבדיחותה. אז פעם אמרנו למישהו, תקרא את התוספות ותסביר אותו. אז הוא הסביר אותו. אז הוא שואל אותו, מה, ככה הפירוש? בגבל, מה, ככה הפירוש? הוא שואל אותו עוד פעם. אז התחלו להתווכח, התלמידים, חלק אמרו כן, חלק אמרו לא, חלק אמרו. מה, ככה? והוא דיבר ברצינות, הוא עשה פנים רציניות ומבוהל כזה. אז כולם היו בטוחים שהרב, בסוף הוא אומר לו, כן, תגיד לי כן, ככה הפירוש. זאת אומרת, הוא רצה לתת ביטחון לתלמיד, שידע מה אמת, מה לא אמת. אז זאת לעמוד גם מול הרב. אז זה נקרא גניבת דעת. הייתי אומר, אומר הזוהר, שאסור לרב לגנוב את דעתו של התלמיד. הוא להגיד לו, אני ראיתי אותך אתמול במקום זה וזה, ולא היה, הוא, הרב לא ראה, אבל הוא שמע עליו. הוא ידע עליו באיזו צורה. אז הוא אומר לו, אני ראיתי אותך, אני איזה, מותר לו לגנוב דעתו כדי לחנך אותו, כדי ליישר אותו. אז זה אותו דבר. אז הוא אומר, מה קשור לפה, עמלק? אומר, אלא עמלק ידוע, הפסוק אומר, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. כך קראנו בפרשת זכור, נכון? אז גם שמה שהוא מסיים את הפסוק, זה תרחה, אצל האשכנזים זה התנחתה או תפחה, קוראים לזה תפחה וסוד פסוק. אז לא תשכח, אז אם אתה שומע, כאילו לא, אבל תשכח. תשכח, אבל התורה אומרת לא תשכח. אז הוא אומר, מה העניין? זהו, שעמלק סימן. הגאון החכם צבי, כשהיה, פעם היה, זה גם היה בזמננו, זכר שהיינו ילדים, עוד לא היה איתים כמו שיש היום. אתה מוציא עד וכותב, הכל, היום יש מקלדת כבר, וואי וואי. מי יודע מה יהיה עוד מעט, הוא יסתכל עם העיניים ויכתוב, כן, כל מיני. במחשבות, יכתוב מחשבות. אז היה עד שהיו מטבילים דיו, עד כדי כך היה כסת של דיו, לוקחים ציפורן, זה מקל שיש בקצהו איזה חוד, אתה מטביל אותו בדיו וכותב. והדיו רטוב, עכשיו יש לך בעיה, אתה לא יכול להפוך את הדף במחברת, כי אם תהפוך, הדיו רטוב, ימחק הכל. אני צריך לחכות שזה יתייבש, אחר כך להפוך את הדף. אז קיצור, זה היה סיפור, אז שהגיעו העתים האלה, קראו לזה עת בירו, הראשון הגיע, אז עת בירו היה לי כאן. אז תאר לך מה היה פעם. אז עכשיו, החכם צבי, שהיה כותב חידושי תורה, הוא כתב שוט, שוט החכם צבי. אז הוא כתב, היה כותב, מה היה עושה? מנסה את הקולמוס, היה כותב עמלק ומוחק. אז הוא רואה אם יצא הכתב בסדר, הוא כותב המן, מוחק. הוא כותב, עשר השעה יש לנו היום, אחמדינג'אד הוא, אני יודע, נסראללה, ומוחק. אז הוא אומר, עכשיו, רגע, עמלק לדוגמה, כתוב בתורה עמלק, ואם היה שם איזה בעיה, מי אמר שמותר למחוק? הרי יש פסוק, תמחה את זה לעמלק, אבל זה חלק מהתורה. אז הייתי חושב שאסור למחוק, בא להגיד לך שלצורך מחיית עמלק מותר לך למחוק. ת,
תמחה את זכר העמלק. לכן אתה חותם, לא תשכח. אז תראה, אפילו סימן שיש בתוך הדף של הגמרא, כתוב סימן עמלק, יש שם רמז. אין דבר בהינם. ולכן צריך כל דבר לשאול. לא מצאת תשובה, תרשום את זה אצלך, תמצא פעם תשובה. יש, כתוב בספרים. היום, ברוך השם, היום יש הרבה שיש להם את הרב גוגל, שואלים אותו, והוא עונה להם תשובות. היה פעם בארצות הברית, אני זוכר, באמריקה, היו אומרים, שהיינו בחורים, שרב, להיות רב באמריקה זה הכי קל. למה הכי קל? אם יש לך את מספר הטלפון של הרב פיינשטיין, אתה מסודר. יש לך שאלה בהלכה, שאלו אותך, תגיד בסדר, אני אעיין בזה. עיין, הוא הולך לחדר השני, מצלצל לרב פיינשטיין, שואל אותו, עונה לו במקום. ואומר לו את התשובה. אז היום יש לך את הרב גוגל, אתה פותח, והוא... אבל צריך להיזהר, יש שם פסולת והכל, כל מיני שם הצילנו, שם ישמור ויציל. אבל בכל אופן למדנו כמה צריך האדם להשקיע, ללמוד ולדקדק, להיות מכוון אל האמת, כי זה אחד מקנייני התורה. צריך ללמוד את זה, בעזרת השם. פדל לקדוש ברוך הוא, שיתמלא עלינו ברחמים, ויגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, נתבשר בשורות טובות, ויהיו לנו חיים טובים ומאושרים. יש בחוץ את הספרים? יוסף? יש. וגם, מה יש עוד? מצות. אז מצות בהשגחה שלנו, יש בחוץ. עכשיו, אתם תרשו לי, אנחנו, יש פה ארון קודש? אפשר לפתוח את ארון קודש, הוא נפתח? אם לא נפתח, אז אפשר גם סגור. נבקש בקשה מהשם יתברך, נקרא לפחות איזה פסוק, שתיים, של קבלת אור מלכות שמיים, כדי שיתעוררו רחמים עלינו, ויגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, תזכו לחיים טובים.